פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת מטות מסעי, מסיימים בסייעתא דשמיא את חומש הפקודים, החומש הרביעי. השבת השנייה מתוך תלתא דפורענותא, והיינו היום רוצים לעסוק ברשותכם בהמשכה של הפרשה הקודמת. בשבוע שעבר דיברנו על פסוקים בפרשת פנחס. מצווה הקדוש ברוך הוא את משה רבינו, צרור את המדיינים והקיתם אותם, כי צוררים הם לכם בנכליהם אשר נכלו לכם על דבר פאור ועל דבר כוסבי מתנסים מדיין אחותם המוכה ביום המגפה על דבר פאור. דיברנו בשבוע שעבר מה פירוש הדבר צרור את המדיינים והקיתם אותם. מה זה המילה צרור? כותב רש"י, צרור הכוונה לאייב, הכוונה לשנוא אותם. הבאנו את דברי המהר"ל, שהמהר"ל אומר מלשון איש צר ואויב, המן הרע הזה, איש צר ואויב, כמו שבני אדם נמצאים על שביל אחד ויש ויכוח מי יעבור, אין אפשרות לשניים לעבור, ולכן כל אחד רוצה להפיל את השני. אותו דבר היה המן בבחינה של איש צר ואויב לעם ישראל. אומרת התורה, צרור את המדיינים, אתה צריך לשנוא אותם. למה? כי הולך לבוא ציווי והקיתם אותם. הציווי הבא יהיה להכות אותם. ואדם שלא שונא, אחד שלא שונא, לא יכול להכות. אם אתה רוצה להכות, אתה צריך קודם לשנוא אותם. אז ההכנה לקראת המכה, שזה אנחנו מצווים בפרשת השבוע שנקרא השבת, אומרת התורה, צרור את המדיינים והקיתם אותם. בפרשת השבוע שלנו, פרשת מטות, מיד אחרי פרשת הנדרים, מצווה הקדוש ברוך הוא את משה רבינו ללכת לנקום את נקמת השם במדיין. וידבר השם אל משה לאמור, נקום נקמת בני ישראל מאת המדיינים, אחר תאסף אל עמך. רש"י שואל שאלה, למה מדיינים ולא מואבים? למה צרור את המדיינים גם שבוע שעבר? ופרשת השבוע, נקום נקמת בני ישראל מאת המדיינים. שואל רש"י, למה יצאו החוצה המדיינים? למה המואבים יצאו החוצה? טוב, אז רש"י כותב בפרשת השבוע שתי תשובות. ולא מאת המואבים, שהמואבים נכנסו לדבר מחמת יראה, שהיו יראים מהם, שיהיו שוללים אותם, שלא נאמר בם אלא ואל תתגר במלחמה. אבל מדיינים נתרברו על ריב לא להם. דבר אחר, מפני בית פרידות טובות שיש לי להוציא מהם, רות המואביה ונעמה המונית. אז רש"י מביא שתי תשובות. האחת, אומר רש"י, למה המואבים לא באו כדי להחטיא את עם ישראל. הבועלים יצאו למלחמה בגלל מה? בגלל פחד. הם עשו את זה מחמת יראה. המדיינים לעומת זה באו על ריב לא להם ובאו להחטיא את עם ישראל. תירוץ נוסף, אומר רש"י, שהוא מביא אותו גם בפרשת שבוע שעבר, בגלל שתי פרדות טובות שיש לי להוציא מהם. מי הם הפרדות הטובות? רות המואביה ונעמה העמונית. רש"י מביא את זה גם בפרשת שבוע שעבר. אומר השפתי חכמים בפרשת השבוע, למה רש"י מביא שתי תירוצים? אומר השפתי חכמים, סיבה פשוטה מאוד, כי אם רש"י היה כותב רק בגלל להוציא מהם את מואב, בשביל זה לא צריך להציל את כל האומה, היה אפשר להציל רק את המשפחה של רות המואביה. למה צריכים למנוע מכל האומה להילחם איתם? לכן אומר רש"י, גם באופן כללי לא היו צריכים להביא עליהם עונש. למה? בגלל סיבה אחת, כי הם יצאו מתוך עירה ולא כדי להחטיא. אלה שתי התשובות שמביא רש"י. אני רוצה ברשותכם שלוש דקות לחזור על יסודות שדיברנו בשבוע שעבר, ומזה להתחיל בעזרת השם להיכנס לפרשת השבוע. בא הכלי יקר בפרשת שבוע שעבר ואומר שהסיבה שלא נצטוו להשמיד את
את המואבים, אף על פי שגם הם החטיאו, בגלל שהם לא הם פתחו בחטא. הפתיחה בחטא הייתה של עם ישראל. המואבים פתחו חנויות, היה להם קניון, הם מכרו פשטן, הם לא יזמו את החטא. היוזמה לחטא של מי הייתה? של עם ישראל, שנאמר וישב ישראל בשיטים, ויחל העם לזנות את בנות מואב. אז מי היה היוזם למלחמה? מי היה היוזם לחטא? העם. כתוב וישב ישראל בשיטים, ויחל העם לזנות. אם העם הכוונה לערב רב או לא, זה כבר מחלוקות בדברי רבותינו. אבל אומר רק לי, הקרא, יוזמה לחטא של מי הייתה? הייתה של הערב רב או של העם, לכן לא טובים מהם. רק התפתו אחרי מה שמשכו אותם עם ישראל. לכן התביעה היא רק על המדיינים שבאו לחטא נטו. בספר מנחת אני לבעל הערוך לנר, הוא אומר שזה שאין תביעה על המואבים, כי ברגע שהמואבים שמעו שפרצה מגפה בעם ישראל והם ברחו, הם מיד עזבו את המקום. הם עזבו את המקום ונמלטו. למה נמלטו? כי הם לא רצו להיות שותפים למגפה שהייתה בעם ישראל. אבל המדיינים, אומר הספר מנחת אני, אדרבה, ששמעו שיש מגפה בעם ישראל, הביאו עוד תגבורת. למה הביאו עוד תגבורת? אמרו שאם מתים, אז כדאי להחטיא אותם. מאיפה הוא לומד את זה? הוא אומר, זה מה שכתוב בפסוק, כי צוררים הם לכם, אומרת התורה, בנכליהם אשר נכלו לכם על דבר פאור, על דבר כוסבי בת נשיא מדיין אחותם, המוכה ביום המגפה על דבר פאור. המוכה ביום המגפה על דבר פאור, פירוש הדבר, שביום המגפה הגיע כוסבי בצור. מה התורה חשובה לציין ביום המגפה הגיע כוסבי בצור? אומר הסיבה פשוטה מאוד, לומר לך שאף על פי שהם ידעו שיש מגפה, אם יש מגפה תברח, אומר לא, אם יש מגפה סימן שמה שעשינו גורם לעם ישראל מוות, אם הוא גומר מוות אז נביא עוד אנשים כדי שימותו עוד יהודים. אז המטרה שלהם מה הייתה? להחטיא אותם כדי להביא מוות בעם ישראל. אומר הספר מנחת אני לבעל ערוך לנר, לכן התורה כותבת צרור את המדיינים ולא את המואבים, כי המואבים ברגע שהיה חטא, באותו רגע שהיה מגפה, הם ברחו. כך אומר הספר מנחת אני. אני רוצה רק להביא עוד שלב אחד שלא עסקנו בו בשבוע שעבר, ומזה בעזרת השם נלמד יסוד נפלא. מה? מה? מי? בגלל שהם המשיכו לחטוא. הם באו כדי להחטיא את עם ישראל, לכן צרור את המדיינים. יכול להיות שבאותו רגע שפרצה המגפה והם היו מפסיקים, אתה אומר שהם חזרו בתשובה. אבל אם למרות זה שפרצה מגפה הם לא ברחו, סימן שהם חיפשו להחטיא עוד יותר. היה להם אינטרס שעם ישראל ימותו. כן. הוא הרג את המעשה, ועצם זה שהוא הרג את המעשה, זה הביא את המדיינים להביא עוד כוחות. הוא שנא אותם, הוא לא שנא אותם, הוא עשה את המעשה מדין בועל ארמית, קנאים פוגעים בו. כן, אבל כאן הציווי של צוררים הגיע פרשת השבוע. זה שהוא עשה את זה בסוף פרשת בלק. בעקבות המעשה הזה ציווה הקדוש ברוך הוא צרור את המדיינים. אחרי המעשה של זמרי בן סלום. טוב, רבותיי, בא אברבנאל ואומר יסוד פלאי. אני לא יודע, אברבנאל. כותב אברבנאל, למה לא היה תביעה על מואב? אומר אברבנאל, כי מואב בכלל לא חטאו. לא חטאו. כתוב פסוק במפורש, וישב ישראל בשיטים ויחל עם לזנות את בנות מואב. פסוק במפורש. אומר אברבנאל, לא. אז מה כתוב בנות מואב? אומר, אלה היו מדייניות מחופשות למואביות. כך הוא כותב. מואביות מחופשות, מדייניות מחופשות למואביות. אז זה שכתוב וישב ישראל בשיטים ויחל העם לזנות את בנות מואב, אומר זה לא היה מואב. מי זה היה? תחפושת. זה היה מדייניות מחופשות למואביות. טוב, איפה מצאנו את זה? גם פעם המלאק בא להנחם עם ישראל, הוא התחפש למי? לכנעני. אז אומר התופעה הזאת של תחפושות, יש דברים כאלה. אז הם באו בתחפושת כזאת. למה? אז ראיתי כל מיני מפרשים שנסים לבאר את זה. אחד המפרשים שראיתי אומר בסיבה פשוטה, האומות העולם אחרי המבול גדרו את עצמם, היות וכל האומות חטאו וירד מבול על העולם, נשאר רק נוח ובניו. אומרים חז"ל, אומות העולם כבר לא היו פרוטים בעריות כמו קודם, גדרו את עצמם. ללכת להוציא מסה כזאת של כוחות כדי להחטיא את עם ישראל, זה ביזיון. זה פשוט ביזיון.
אומה שלמה הולכת להחטיא עם, זה פשוט ביזיון. אז מה הם עשו? הם לבשו בגדים של מואביות. מה הם ירוויחו בבגדים של המואביות? ירוויחו דבר אחד, על מואב כולם יאמינו. למה על מואב כולם יאמינו? כיוון שהשם הזה מואב, הוא מסמל מה? הוא מסמל שכל המקור שלהם זה זנות. הראיה, שבשעה שהקדוש ברוך הוא הסתובב עם התורה אצל אומות העולם, הוא שאל כל אומה אם רוצים לקבל את התורה, הוא פנה למואב ושאל אותם, רוצים לקבל את התורה? אמרו לו, מה כתיב בה? מה הוא ענה להם? לא תנאף. אמרו, לא תנאף? איך אנחנו לא תנאף? כל עצמנו ומהותנו, מה זה? בא מניעוף. אם ככה, היות והמואבים עצמם אמרו שכל עצמנו, מה עשינו, בא מניעוף, אז מה הם עשו? הלכו והתחברו לתחפושת של מואב, ועליהם כולם יאמינו הכל, אומרים, תשמע, השם שלהם מואב, הם באו מן הזנות, הלבישו עליהם את התיק, כדי שלא יהיה מדיינים. עד כאן, אברבנלים עוד מפרשים. בא ספר אוזניים לתורה, ומוכיח את זה מפרשת השבוע, ראיה יפהפייה של הספר אוזניים לתורה. אומרת התורה בפרשת השבוע, יוצאים למלחמת מדיין, ברוך השם סייעתא דשמיא, הצליחו להרוג את חמשת מלכי מדיין. ואת מלכי מדיין הרגו על חלליהם, את אבי ואת רקב ואת צור ואת חור ואת רבע, חמשת מלכי מדיין. ואת בלעם בן בעור הרגו בחרב, את בלעם בן בעור הרגו בחרב. שואל רשי, לא מבין, מה הוא עושה שם? שואל רשי. איפה הוא גר? הוא גר באמרם נהריים, לא? תורה. אז מה, מאיפה הוא בא, איך הגיע פתאום למדיין? אומר רשי, אתה יודע איך הגיע למדיין? אתה יודע למה הוא בא? לקחת כסף, כך אומר רשי. הוא בא לקחת כסף. אמר מה? אני ברוך השם הצלחתי, הצעתי לכם הצעה. אז לכן הוא רוצה ועכשיו כסף. בסדר גמור. שואל הספר אוזניים לתורה, הוא רוצה כסף? מי צריך לשלם לו כסף? מדיין צריך לשלם לו כסף? מי הזמין אותך? מי הזמין אותך לבוא לקלל? מי הזמין אותך? פרשת בלק אומרת התורה, וישלח, ויאמר מואב וזקני מדיין, וישלח מלאכים בן בלעם בן באור פטורה. מי שלח מלאכים? מואב. מי שלח? בלק מלך מואב. ובאים אליו ואומרים לו, וישלח לו שרים ונכבדים אלה ועוד שרים. מי המזמין? תופס ההזמנה לבוא לקלל את ישראל. מי שלח? בלק מואב. אז אם בלק מואב שלח, אז מה הוא בא לקחת את הכסף ממדיין? הוא עושה את זה, לא צוללות פה. הוא מזמין וזה משלם. מי שהזמין זה משלם, מה, הוא הולך פה? זה לא עובד ככה. אם המזמינים זה מואב, אז צריך ללכת אליהם לבלק, אדוני, אתה הזמנת, תשלם. אומר, לא, איפה הוא הולך? זה הזמין לקלל ובניין משלם. אומר, מה זה? הוא אומר דבר יפה מאוד. הוא אומר, אחרי שהם נתנו את העצה, אחרי שבלעם קילל ולא הלך לו, ועבר פה ועבר שם, והקריב קורבנות ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, עבר את הכל, אחרי שהוא עבר את הכל, לא הצליחו, אמרו לו, בבקשה, לך הביתה. אמרו, רגע, רגע, יש לי עצה. אתן לכם עצה, אלוקיהם שאלו סונא. אמרו לו, תשמע, רבלה, בלי עצות, בלי ברכות, בלי קללות. שום דבר אתה לא מצליח, מי שלא מצליח לקלל, גם לא מצליח לתת עצות. לך, אם תמום שלום, עוף מפה. הוא ראה שזה לא הולך. למי הוא הלך? הלך למדיין. אומר, אתם רציתם לקלל, עובד. יש לי עצה. העצה עובדת. אצל מדיין, הוא קיבל את העצה, הם קיבלו את העצה, והלכו להחטיא. אומר, אם ככה, כל מה שקראת, וישב ישראל בשיטים, ויחל העם לזנות את מות מואב, הוא אומר, זה לא מואב, זה היה מדיוניות מחופשות למואב. למה? כי בלעם נתן עצה למואב, הוא לא היה מוכן לקבל את העצה, ואת העצה לקח המדייני, הוא לקח את העצה. לכן, אחרי שנפלו 24,000 בשיטים, מאיפה הוא הולך לקחת כסף? הולך למדיין. אם ככה אומר הספר, אוזניים לתורה, צודק אברבנאל שמה? שהחטא היה, אלא היו מדייניות מחופשות למואביות. עד כאן דברי אברבנאל. רבותיי, הבנו את הקדימון, אנחנו רוצים להיכנס לעומק הפרשה, ברשותכם דבר דבור על אופניו. וידבר השם אל משה לאמור, נקום נקמת בני ישראל, אחרי שהפרשת שבוע שעבר, מצווה הקדוש ברוך הוא את משה רבינו, צרור את המדיינים, כדי שתאכל אחרי זה והקיתם אותם, כי אין לתת סתם מכות אם אתה לא שונא אותם קודם. אתה צריך קודם לשנוא אותם. אחרי שיהיה לך משנאיך השם אשנא, אתה שונא אותם על מה שהם עשו. מה הם עשו? אומר החיים הקדוש, הם גרמו לך לעבוד לפאור, הם החטיאו אותך בזנות, אז תשנא אותם לא בגלל שמתו 24,000 במגפה. על מה אתה שונא אותם? על שהחטיאו אותך. החטיאו אותך בפאור, החטיאו אותך בזנות, על זה תשנא אותם. משנאיך השם אשנא. עכשיו, אחרי שאתה שונא אותם, אתה יכול לתת להם מכות.
לכן והקיתם אותם. באה פרשת השבוע, אחרי שעם ישראל כבר שונא אותם, הולכים להקות. וידבר השם אל משה לאמור, נקום נקמת בני ישראל מת המדיינים, אחר תאסף אל עמך. אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, אחרי המעשה הזה, אתה מסתלק מן העולם. אומרים חז"ל, אילו משה רבינו היה רוצה לחיות 1,000 שנים, יכל משה רבינו לחיות. הקדוש ברוך הוא אמר לו, אחרי המלחמה הזאת, אתה מסתלק מן העולם. אם משה רבינו היה רוצה לחיות 1,000 שנים, היה חי, אין לו שום בעיה. למה? הקדוש ברוך הוא אומר לו, אחרי זה אתה מסתלק מן העולם. אז יש לו זמן למשוך את זה, נכון? ידוע לכולם, להבדיל, אבל יהודי אחד פעם היה בכלא ברוסיה, והוציאו עליו גזר דין מוות. יצרו עליו גזר דין מוות, אבל בא אליו אחרי שהוא נגזר גזר דין מוות, אומר לו האחראי על הכלא, אומר, כל אדם שמוציא אותו להורג, יש לו 3 בקשות אחרונות, ואנחנו בדרך כלל ממלאים את זה, השלוש. טוב, הוא אומר לו, תן לי לחשוב, 3 בקשות, תן לו לחשוב. הוא בא למחרת בבוקר, זה היה תחילת החורף, אומר לו, מה אתה רוצה בקשה ראשונה? הוא רוצה לאכול תות שדה. אומר לו, אחראי, אין עכשיו תות שדה, תות שדה יש באזור של פסח, באפריל. הוא אומר, בסדר, הוא יחכה. יש לו זמן. טוב. מגיע אפריל, ברוך השם, באים התותים הראשונים, מביא לו סלסלה, אומר, תאכל, גומר לאכול, יהודי, מברך בורא נפשות, גמר לאכול. אומר לו, בקשה שנייה, הוא אומר, רוצה לעשות סקי. לא סקי, אומר, למה לא אמרת קודם? הוא אומר, רק בחורף, הוא אומר, הוא יחכה. עד החורף יחכה. הגיע ברוך השם כסלו, היה סקי, עשה סקי, גומר, חוזר לכלא, אומר, נו, בקשה אחרונה, הוא אומר, רוצה להיקבר ליד ברז'נב. אמרו לו, אבל ברז'נב עוד חי, הוא אומר, אני אחכה. הוא אומר, יש לו זמן. רבותיי, אומרים חז"ל, נחזור בחזרה לפרשת השבוע, אילו משה היה רוצה למשוך, יכל למשוך כמה זמן שהוא רוצה. למה? הקדוש ברוך הוא אומר לו, אחר תאסף אל עמך. בא אברבנאל ושואל שאלה מאוד יפה. חז"ל הקדושים רוצים לומר לנו שאחרי המעשה הזה משה מסתלק מן העולם. זה לא כתוב בפסוק, אומר אברבנאל. למה? כי אם אתה רוצה לומר לי שמשה רבינו מת אחרי המעשה הזה, זה צריך להיות כתוב, וידבר השם אל משה לאמור, נקום נקמת בני ישראל מאת המדיינים, ואחר תאסף אל עמך. מה אתה רוצה להגיד לי? שאחרי שהוא נוקם את הנקמה הוא מסתלק? זה לא כתוב כאן. כתוב כאן, וידבר השם אל משה לאמור, נקום נקמת בני ישראל, אחר תאסף אל עמך. מה זה אחר תאסף אל עמך? מה? אחרי שאתה תמות, אז תנקום. זה מה שכתוב כאן. שואל אברבנאל, משמעות הפסוק הוא, שאחרי שמשה רבינו מת, אחרי שמשה רבינו מסתלק מן העולם, אז הוא ינקום את נקמת השם במדיין. איך יכול להיות דבר כזה? אדם מת ממשיך לנקום. שואל אברבנאל, הדבר הזה לא מסתדר עם טעם הפסוק. טוב. רבותיי, אני רוצה לשאול קצת שאלות, תרשו לי 10-15 שאלות וניגש לבייסד את הדברים. שימו לב, שהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו, נקום נקמת בני ישראל מת המדיינים, הוא מתכוון שמשה רבינו פיזית יעשה את זה, או שתהיה לו אחריות על המלחמה? שהקדוש ברוך הוא אומר לו, נקום נקמת בני ישראל מת המדיינים, מה הייתה הבקשה? שהוא ינקום? הנקמה שהנקמה תהיה שלו? מה הוא מתכוון? מה? ידאג לזה. על סמך מה אתה אומר? אה? אני מסכים איתך, אבל אולי הקדוש ברוך הוא התכוון שהוא יילחם פיזית? אה? מה יש לו? מי אמר לך? רשי? אז למה הקדוש ברוך הוא אומר לו לנקום? הקדוש ברוך הוא לא יודע שהם עשו איתו חסד? הרב, אני רוצה לשאול את כבודו שאלה. הרב ירשה לשאול שאלה? אני רוצה להקריא לך מדרש תנחומה. רבי יהודה אומר, אילו רצה משה לחיות כמה שנים, היה חי. אם משה רבינו היה רוצה לחיות, היה חי לחיות כמה שנים. טוב. אומרים חז"ל, למה? הקדוש ברוך הוא אומר לו, נקום נקמת בני ישראל מת המדיין, אחר תאסף אל עמך. תלה הקדוש ברוך הוא מיתתו בנקמת מדיין, אלא הודיע שפחו של משה, שלא אמר שבשביל שיחיה את עקב נקמת בני ישראל מת המדיינים, אלא מיד החלצו מאיתכם אנשים לצבא. אומר המדרש, אבל יהושע בן נון לא היה ככה. הקדוש ברוך הוא הבטיח ליהושע בן נון שגם הוא יחיה 120 שנה. למה? כאשר הייתי עם משה יהיה עמך,
כמו שהייתי אצל משה, גם אני אהיה איתך. סימן שכמה זמן הוא יחיה? 120 שנה. למעשה כמה הוא חי? 110 שנים. למה הוא חי 110 שנים? כי הורידו לו 10 שנים. למה? כי יהושע משך את המלחמה. יהושע משך את המלחמה. כמה זמן הוא משך את המלחמה? כתוב בפסוק, ימים רבים היה מעכב את המלחמה. אמר הקדוש ברוך הוא, וכך עשית? הריני מקצר משנותיך 10 שנים. ועל זה אמר שלמה המלך, רבות מחשבות בלב איש, ועצת השם היא תקום. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה. אני מקריא לכם דברי מדרש. לא ייגרע מצדיק עיניו ואת מלאכים לכיסא. אין הקדוש ברוך הוא מונע מצדיק מה שרוצה לראות בעיניו. ללמדך שמשה התעווה לראות בנקמת מדיין קודם שימות. והיה מבקש מעל הקדוש ברוך הוא שיראה בעיניו מיתתם. שנאמר ישמח צדיק כי חזה נקם, זה מדיין, ירחץ פעמה, פעמה וירחץ בדם הרשע, זה בלעם. אז מי ביקש שהוא רוצה לנקום נקמת השם במדיין? מי? משה רבינו. הוא מבקש, הוא לא יודע שהוא צריך לתת למדיין, לתת להם הכרת הטוב, הוא יודע, ואף על פי כן אומר אני רוצה לנקום. אז יכול להיות שמשה רבינו באמת לא ביקש לעשות את זה באופן פיזי, הוא ביקש שהוא רוצה לראות בעיניים שלו שהנקמה תצא, אבל אולי זה לא באופן פיזי. יש מפרשים אומר שהוא ביקש לעשות את זה באופן פיזי. למה באופן פיזי? למה הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו נקום נקמת בני ישראל מת המדיינים? כותב בעל הטורים במקום, אתה יודע למה? כי הייתה תביעה על משה רבינו. למה הייתה תביעה על משה רבינו? לא, הייתה תביעה. תביעה הייתה על משה רבינו. על מה הייתה תביעה? שמגיע זמרי בן סלו עם כוסבי בצור, מה הוא שואל את משה רבינו? זו מותרת או אסורה? מה עשה משה רבינו? נתעלמה מנו הלכה. בא פנחס ואמר, רבי, לימדתנו מנהר, איתך מנהר, הבועל הרמית, קנאים פוגעים בו. שואל בעל הטורים, אז למה משה רבינו לא הלך? למה משה רבינו לא הלך? מה הוא אמר לו? קריינה דיגרתה, היא עולה ופרבנקה, שואל בעל הטורים. כן, זה הלכה, הבועל הרמית, קנאים פוגעים, אתה קנאי? כך חרב, תחסל אותו. למה אתה אומר לפנחס, קריינה דיגרתה, היא עולה ופרבנקה? אומר בעל הטורים במקום, משה רבינו צריך לחפר על זה. איך משה רבינו מחפר על זה? משה רבינו אומר, תן לי, אני עכשיו אתנקה במדיין. זה בקשה של משה רבינו, מה? שם לא עשיתי, עכשיו אני רוצה לעשות את זה. אם אתה אומר שהכוונה לשלוח אחרים, אז הוא שוב פעם לא עשה את זה. אז מי עושה את זה? אתה צריך שיות ושם הוא לא עשה, אז מי עושה כאן? הוא בעצמו. איפה הכרת הטוב? איך הוא הורג את גברת קוסבי בצור? מה אומר? קריינה הגרת. יש עליו טענה, למה לא הרגת אותם? לא הרגתי אותם, כי השבר שלי ממדיין. חמי בא ממדיין, אשתי מדיינית, תתן כבוד למדיין, מה? חייתי ביוגוסלביה, תן להם כבוד. אם אתה חושב שיש הכרת הטוב, אז מה אתה מבקש לנקום נקמת ישראל במדיין? אתה מבקש? אם הקדוש ברוך הוא אומר לו, אתה תנקום, אז למה משה רבינו מעביר את זה לפנחס? אלא מה תאמר שמשה רבינו הקדוש ברוך הוא לא אמר לו באופן ישיר, אלא מה אמר לו? אחריות קולקטיבית, אתה תהיה אחראי על זה. בסדר גמור. אז משה רבינו לא נצטווה באופן ישיר. אם הוא לא הצטווה באופן ישיר, אז מה? הייתה נקמה, למה? או שתאמר בגלל שהיה לו הכרת הטוב, או סיבות אחרות, לא נצטווה. אז משה רבינו הלך ולקח את מי? את פנחס לעמוד בראש המערכה. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה מאוד פשוטה. למה פנחס? למה פנחס? יפה. אז רש"י עונה ארבע תשובות. ארבע תשובות. התשובה הראשונה, אומר רש"י, אתה יודע למה? אומר רש"י, מפני שפנחס שקול כנגד כולם. פנחס שקול כנגד כולם. תשובה שנייה, כותב רש"י, מי שהתחיל במצווה, אומרים לו גמור. תשובה שלישית, אומר רש"י, אתה יודע למה? כיוון שהיה משוח מלחמה. תשובה רביעית, אומר רש"י, אתה יודע למה פנחס? בגלל שהוא הלך לסגור חשבון, אתה יודע עם מי? עם המדיינים. איזה חשבון עם המדיינים? כי המדיינים מכרו את יוסף למצרים. שנאמר והמדיינים מכרו את יוסף מצרים, מה? הם מכרו אותו. היות והם מכרו אותו, לכן הוא הלך עכשיו לסגור איתו חשבון. רבותיי, בשביל לסגור חשבון עם יוסף, לא צריכים את פנחס. למה? אפשר לשלוח את מי שנלחם בעמלק. מי היה? יהושע בן נון. יהושע בן נון, אין ספק שהוא צאצא של יוסף. אצל פנחס כתוב מבנות פוטיאל או לאישה. מי זה פוטיאל? אחד אומר שזה היה יתרו, ואחד אומר הכוונה ליוסף. יש כאלה שרוצים לומר
שהם שניהם ביחד היו מחוברים, גם יוסף וגם יתרו. בסדר גמור. אבל יש לך אחד שהוא בטוח יוסף. אחד בטוח יוסף. למה אני שואל? כי אם אתה הולך על הסיבה של הכרת הטוב, אתה אומר הכרת הטוב אי אפשר לפגוע. אז מה אתה שולח את פנחס? למה? פנחס הוא צאצא של מי? של יתרו. אם אתה אומר פטפט, זה יוסף. אם אתה אומר פתאם, זה יתרו. אז הולך לחסל את המשפחה של השוור שלו. עד כדי כך השוור שלו כזה נורא. סבא שלו. אז ממה נשך? אם אתה לא הולך למלחמה בגלל העניין של הכרת הטוב, אז מה אתה שולח את פנחס לשם? טוב. יכלת לשלוח את יהושע, הוא בטוח משם? לא. הולכים פנחס. לכן רש"י כותב, חוץ מהסיבה של יוסף, ישנם עוד סיבות. מה הסיבה? הוא משוח מלחמה, הוא שקול כנגד כולם, הוא התחיל במצווה. חוץ מזה הולך לסגור חשבון. בר מהם משה מיושרו, ואומר, אגן, לא מבין מה הולך כאן. לסגור חשבון? של מה? של יוסף הצדיק מלפני 300 שנה? מה לסגור חשבונות? על מה? יש לך תכונה שהמדיינים מכרו אותם למצרים? ביזנס. קונים, מוכרים. יש איסור מכירת עבדים לגוי? בשבע מצדות לנוח מצאת עליו כזה? איסור מסחר בגוי? ביהודי? לא מצאת דבר כזה. מה הם קנו? הרגו אותו? רצחו אותו? מה עשו לו? קנו אותו, קנו אותו מהישמעאלים, אמרו כמה כסף עולה? אמרו 20 שקל, בבקשה נתן לכם 30, 40 שקל תנו לנו אותו. הישמעאלים סוחרים, לקחו אותו מיד, מכרו אותו. מה אתה בא בתלונות? לסגור איתו חשבון. איזה חשבון? על מה אתה סוגר חשבון? למה? מי פתח את החשבון? פתח חשבון, סגר חשבון, על מה בדיוק הולך פה? רבותיי, אני רוצה ללכת לפירוש נוסף. דרך אגב, אור החיים הקדוש נוקט בפשיטות, שמה שנאמר כאן, נקום נקמד בני ישראל מת המדיינים, אומר החיים, הוא לא ציווה עליו באופן ישיר. הוא אמר לו, אתה צריך להיות אחראי על זה. אומר החיים הקדוש, תוך כדי הדברים שלו, אומר החיים הקדוש, ובעצם משה הבין שהקדוש ברוך הוא רוצה שפנחס ילך. אז למה הוא לא אמר, קח את פנחס? אומר, כי הוא לא רצה לפגוע במשה רבינו, אומר החיים הקדוש. אם היה לו, קח את פנחס, אז משה רבינו היה נפגע, אומר, למה? אני לא טוב? מה קרה? עוג מלך הבשן, אני בסדר, כאן אני לא בסדר. לכן הקדוש ברוך הוא אמר לו, נקום נקמה בני ישראל מת המדיינים, אתה צריך להיות אחראי. אבל לפועל מי יצא? הקדוש ברוך הוא רצה שפנחס יצא. למה? המתחיל במצווה, אומרים לו גמור. כך אומר הספר אור החיים הקדוש. רבותיי, אני רוצה קצת ללכת הלאה. אני אציג כמה שאלות, ומהשאלות הזאת נגיע לכמה מסקנות מאוד מאוד מעניינות. בסייעתא דשמיא, הגם שלפני 7 שנים דיברנו בקצרה ממה שנאמר היום, אבל אני מפתח את זה לכיוון אחר לגמרי. יוצאים למלחמה. מי יוצא למלחמה? מלחמה משונה מאוד מאוד. למלחמה הזאת, אומר משה רבינו, יוצאים 1,000 למטה, לכל מטות ישראל תשלחו לצבא. כמה אנשים יצאו למלחמה? בואו ניקח את כל שלושת האופציות. 1,000 למטה, אז כמה היה? 24,000. זה שיטה שנייה. שיטה ראשונה אומרת, כמה היה? 1,000. 1,001. זה היה. 1,001 יצאו לי לכם. שיטה שנייה אומרת, 1,000 למטה, כמה היה? 2,000. 1,000 למלחמה ו1,000 לתפילה. שיטה שלישית אומרת, כמה היה? 3,000, שנאמר 1,000 למטה, 1,000 למטה, ואחרי זה מה כתוב? שתהיה כתוב אחרי זה, וימסרו מאלפי ישראל 1,000 למטה. אז כמה? אז היה 1,000 למטה, 1,000 למטה, ואחרי זה כתוב עוד פעם 1,000 למטה, אז כמה היה? 3,000. מה הם עשו 3,000? 1,000 לוחמים, 1,000 לתפילה, ו1,000 שומרי כלים. אז פקה, הנדסה, מה שצריך, שקם, מה שצריך. הם התעסקו, מה שצריך למכור, הם היו שם. בסדר גמור, פיין. רבותיי, אין מלחמה כזאת בעולם. נלחמו, סיחון, אוג, נלחמו. הפעם לא היה כמה אנשים נלחמים. כל מי שרוצה להילחם, ייקח אבן, ייקח מבוטה, ייקח סכין, ייקח ויתחיל להילחם. יש מספרים, כמה? כולם מי שרוצה נלחם, מי שלא רוצה, יש שם מאחורה. מישהו חייב מישהו לעשות את המלחמה? פה 1,000 למטה, במדויק, אני רוצה 1,000, מכל שבט. למה צריך מכל שבט? מה זה, חלוקת הארץ? חלוקת הארץ צריך את שבט. אומר רש"י, לא רק שיצאו 1,000 למטה, כותב רש"י, לכל מטות ישראל, מה זה לכל מטות ישראל? אומר רש"י, כולל מה? לוי. כולל לוי. את שבט לוי מוצאים למלחמה? כן, אם אתה מוציא את לוי, אז מי לא יצא? כשאתה מונה 12 שבטים, לוי לא בתוכו, מי נמצא? מנשה ואפרים, אז זה מי נכנס? מי יצא? מה? בתור יוסף.
יוסף, כן? אז יוסף שאין, אחד לא יצא. אז תחליט, או מנשה או אפרים, או חיברו אותם ביחד. יש כאלה שאומרים ששימון לא יצא למלחמה. למה שימון לא יצא למלחמה? כי כל הסיפור עם בנות מדיין היה איתו, אז הוא לא יצא. יש כאלה שאומרים שימון כן יצא, אפרים לא יצא. למה אפרים לא יצא? כי אפרים אמר, אם הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו, שאחרי המלחמה הזאת הוא מת, אז אם אנחנו נלחמם, מה יגידו? יצאנו למלחמה, נלחמנו קשה, למה? מה המטרה? כדי שמשה יגמור, ומי יבוא אחריו? יהושע בן נון. בפני והייתם נקיים מהשם ומישראל, אנחנו לא יוצאים למלחמה. טוב? מה? לא, כתוב והם אסרו, הם לא רצו ללכת בכלל. כולם לא רצו ללכת. כולם לא רצו ללכת. אף אחד לא רצה ללכת. מסרו אותם בכוח, בסדר גמור. אבל אני אומר כאן, אפרים לא הלך בכלל, כדי שלא יגידו שהוא יזדרה במלחמה. המהר"ל כותב לו, אומר המהר"ל, אתה יודע מה נעשה? אומר המהר"ל. יצאו 12,000, לוי היה 13,000. רק הוא לא נלחם. מה הוא עשה? אומר המהר"ל בגור אריה, הוא שמר על הארון. הרי הוציאו את הארון עם הלוחות, הוא שמר עליהם. אז האלף אנשים הלכו עם הארון. בסדר גמור. רבותיי, אלף למטה, אלף למטה, אומרים חז"ל, אלף לוחמים ואלף מתפללים. על כל חייל שיצא לקרב, לקחו שמות. איך קוראים לך? רובן בן שרה. אני קוראים לי חזקאל, אני מתפלל לך. איך קוראים לך? דוד מקלרה. אני מתפלל אליך. כל אחד יצא חייל מול מתפלל. מה זה? איזה מלחמה מצאנו את דבר כזה? הולכים להילחם על כל חייל, אחד מתפלל? מצאנו שעם ישראל במלחמת העמלק, מה עשה? משה רבינו הרים את ידיו למעלה, ומה עשה? וכי ידיו של משה עושים מלחמה, אלא כולם מסתכלים, משעבדים את ליבם. כאן לא, יוצאים למלחמה, אחד על אחד. אחד לוחם, אחד מתפלל. מה זה? מה קרה? מה יש במלחמה הזאת? עוג מלך הבשן, גם יצאו ככה, אחד לוחם, אחד מתפלל, מה קרה? מה הפניקה הזאת? מה יש במלחמה הזאת? על כל לוחם צריך להתפלל, מה קרה? טוב. וישלח אותם משה אלף למטה לצבא, אותם ואת פנחס בן אלעזר הכהן לצבא. וכלי הקודש וחצוצרות התרועה בידו. מה זה כלי הקודש? מה זה כלי הקודש? ארון הברית ו... ומה עוד? ציץ. הורידו מהראש של ארון הכהן, לא היה ציץ פר. הוציאו מהמצח של אלעזר בן ארון הכהן, אמרו לבקשה תוריד את הציץ, ואנחנו לוקחים עכשיו את הציץ למלחמה. למה? נו, יש לך סיבה. אומר רש"י, כי היו צריכים לחסל את בלעם. לתפוס את בלעם צריכים ציץ. למה? כי בלעם ידע להגיד שמות, והוא פרח באוויר. כדי להוריד אותו, היו צריכים לקחת את זה. חז"ל מביאים, הוא טס באוויר, הגיע, כל מיני מקומות, ופנחס הנחית אותו. היו צריכים ציץ. מה, מה? הוא היה כהן גדול. טוב. רבותיי, אם ככה יש לנו דבר שרבותינו מלמדים, לוקחים את הציץ. חוץ מזה, מה עוד לוקחים? וחצוצרות התרועה בידו. איזה חצוצרות? איזה חצוצרות? משה. אני רוצה לשאול את כבודו, פרשת בעלותך זוכר, נכון? אומרת התורה, מתי מוצאים את החצוצרות האלה? כי תבוא מלחמה בארצכם, על הצר הצורר אתכם, ותקעתם בחצוצרות. מתי אתה תוקע בחצוצרות? כי תבוא מלחמה בארצכם. פה איפה זה? זה מדיין. מה אתה מוציא את החצוצרות? מה קרה? מה החצוצרות? מה? כן, זה בסדר גמור, אבל כי תבוא מלחמה בארצכם, בארצכם, פה זה לא ארצכם, נכנסתם? יהושע בן נון יכול להתחיל לתקוע בחצוצרות. מה נוגע לך חצוצרות? מה קרה? אז יש כאלה שאומרים שבאמת לא היה חצוצרות. מה זה היה? שופרות. ומצאנו מקומות שקוראים לשופרות חצוצרות. בסדר גמור. רבותיי, מצאנו. הולכים למלחמה בסייעתא דשמיא, יוצאים לקרב, בן פורת יוסף, 12,000 חיילים, 12,000 מתפללים, ויוצאים גם 12,000 מה שנקרא שומרי הכלים, יוצאים למלחמה, פיין ברוך השם, הכל עובד בסדר גמור. רבותיי, בואו נלמד הלאה. חוזרים מהמלחמה, מצליחים סייעתא דשמיא, חיסול של כל מלכי מדיין, חיסול של בלעם. וישבו בני ישראל את נשי מדיין ואת אפם ואת כל בהמתם ואת כל מקניהם ואת כל חילם בזזו, ואת כל עריהם במושבותם ואת כל טירותם שרפו באש. רבותיי, שרפו את מה? את כל מדיין. לקחו בנזין, שפכו, הדליקו. את מה הדליקו? את מה הדליקו? את כל עריהם במושבותם. אין בית אחד שלא היה שרוף. ל"ג בעומר. שרפו הכל. כל מה שזז שרפו. הכל שרוף. אומרת התורה, ואת כל טירותם שרפו באש. מה זה טירותם?
תירותם. מה אומר רשי? מה זה תירותם, רבותיי? רשי. רשי, תירותם, מה זה תירותם? אני מקריא לכם רשי. אומר רשי, מושב הכומרים. מה זה תירותם? איפה שישבו הכומרים. ומה עוד? יודעי חוקיהם. בגץ. רשי, לא אני. רבותיי, אם כתוב שרפו את הכל, אם כתוב שרפו הכל, כתוב שרפו הכל. אם שרפו הכל, למה אתה צריך להגיד לי ששרפו גם את הטירות? אמרת שרפו הכל, נכון? אומרת התורה. מה היא אומרת? וישבו בני ישראל את שם מדיין, ואת הפר, והלאה, ואת כל הרי במושבותם, ואת כל טירותם שרפו באש. אם אתה אומר, ואת כל הרי במושבותם שרפו, למה צריך להגיד לי כל טירותם? בשביל מה אתה צריך להדגיש את זה? שרפו גם את הכנסייה וגם את הבגץ. שרפו הכל, אז הכל נשרף, אין, הכל נשרף. גמרנו. מה אתה צריך את הפרטים האלה? טוב, מה? לא הבנתי. זה מה שרצו לחדש, ששרפו אותו. טוב. רבותיי, בוא נלמד את היסוד. רק נחזור נשנן. מלחמה מיוחדת. משה רבינו עומד בראש, הוא צריך לעמוד בראש. למה הוא צריך לעמוד בראש? אני לא יודע. מה זה שונה מלמד א' המלאכים שיהושע הליכם? אומר הקדוש ברוך הוא, לא, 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 אתה תעמוד בראש. הוא שולח קודם, צריכים לצרור את המדיינים, צריכים לשנוא אותם. זה לא מלחמה שאוג מלך הבשן, לא שנו אותו קודם. קודם צרור, קודם צריך לשנוא אותם, אחרי זה נלחמים. חוץ מזה, מה הוא אומר? צריכים שכולם. החלצו מאיתכם, אומר הארוחיים הקדוש. מה זה החלצו מאיתכם? אומר משה רבינו. רבותיי, מי שחשב מחשבת פסול, אחד שחשב מחשבת פסול, שלא יצא למלחמה. החלצו מאיתכם, אתם יודעים, הלב יודע אם להקל או לכלכלות. אדם שחשב מחשבת זנות, שמע על מלחמת מדיין, שמעו מה שעשו המדייניות, שמעו המואביות, אז יש כאלה שאומרים, מה אתה אומר? זה הסיפור, וואי וואי, מי, מה? אומר, מי שאמר מי מה, אתה לא יוצא למלחמה. למלחמה הזאת, אף אחד לא דיבר, אף אחד לא חשב. אם מישהו היה לו מחשבת הרהור אחת, לא יוצא למלחמה. איך יבדקו את זה? אומר משה רבינו, יחלצו מאיתכם, אתם יודעים. אתם יודעים, אומר אור החיים הקדוש. מי שהייתה לו מחשבת פעם אחת, מחשבת פיגול בנושא הזה, לא יוצא למלחמה. אז מי יוצא למלחמה? יוצאים למלחמה הזאת רק צדיקים. יוצאים למלחמה הזאת עם ארון הברית. למה? זכות התורה. יוצאים למלחמה הזאת עם הציץ, זכות הטהרה. ויוצאים למלחמה הזאת לוויים, ששומרים על התורה הקדושה, עומד פנחס, ומה הולך לנקום? המשלם שבכולם שקול כנגד כולם. מדובר כאן באדם, שאומרים חז"ל, חוץ מזה שהיה משוח מלחמה, התחיל במצווה, אומרים לו גמור, ועוד מה, הולך לסגר עכשיו את יוסף, הולך לסגור איתו חשבון. רבותיי, מה מונח כאן בכל המלחמה הזאת? ולא רק זה, יוצאים למלחמה, מה עושים המלחמה הזאת? הולכים אחד על אחד, אחד לוחם, אחד מתפלל. לא הייתה מלחמה הזאת מעולם. טוב, רבותיי, בוא נתקדם הלאה. עם ישראל לוחם, שרף, הכל בסדר גמור. ויקחו את כל השלל ואת כל המלכוח בדם ומה, ויביאו אל משה ולעזר הכהן ולדב בני ישראל את השבי ואת המלכוח ואת השלל אל המחנה, אל ערבות מואב, אשר הזה נרחו למור. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה. מה קרה עם מה שלקחו שלל בסיכון, באוג? מה עשו עם זה? מה עשו עם זה? לא, לא היה שלל שמה. חילקו? למי? יופי, אז מה קרה פה עכשיו? מה כתוב? ויביאו אל משה את השבי ואת המלכוח, ומה עשית במה שהבאת מאוג מלך הבשן וסיחון? מה עשית? לקחת על עצמך, לא? אז למה פה צריכים להביא את זה למשה רבינו? מה קרה? טוב. ויצאו משה ואלעזר הכהן וכל נשיאי העדה לקראתם אל מחוץ למחנה. הם חוזרים מהמלחמה, עטורי ניצחון, ברוך השם, סייעתא דשמיא, לא נפקד מנו איש אחד, לא נפל במלחמה. אחד. אתם בטוחים שאחד לא נפל במלחמה? נו, אז אף אחד לא מת, רוצים חידוש? במדרש הקטה כתוב שאחד מת. אחד מת. מי מת? שמעו חידוש על הספר מדרש אגדה, שמובא, כך ראיתי בספר מגדים חדשים, שגם התלמיד של רבי יחיאל מפריז, מבעלי התוספות, מביא את זה במסכת מועד קטן, את המדרש הזה. אחד מת. מי מת?
היה יהודי אחד שהפך להיות מדייני. יהודי אחד שהפך להיות מדייני. התחתן למדייני, המיר את דתו ונהיה מדייני. ושעם ישראל בא להילחם כנגד מדיין, הוא לא הצטרף לעם ישראל. עם מי הוא היה? עם מדיין. הוא בא להילחם כנגד ישראל, ושהרגו את המדיינים, הרגו גם אותו. ומה הדין שלו? יש לו דין של יהודי. ולכן אם יש לו דין של יהודי, הוא מתמא מת. מתמא מת, כשהרגו אותו ודאי נתמאו בתומת מת. אז לכן כולם היו תמאי מתים, דרכם גם דרכו. למה? כי זה נגע בזה, והוא נגע בזה, וכולם היו תמאי מתים בגללו. כך כותב הספר מדרש אגדה. רבותיי, חוזרים מהמלחמה. כן, כן. להתאר גם לא רק בגלל זה, בגלל שהם נגעו במתים. כל מה שגוי לא מתמא זה רק באוהל, במגע או במסע, הוא כן מתמא. ויצאו משה ואלעזר הכהן וכל נשיאי העדה לקראתם אל מחוץ למחנה. למה הם יצאו? תשובה הכי פשוטה זה מה שאתה אומר. כי משה רבינו רצה להגיד להם, רבותיי, תחכו פה, אתם לא נכנסים. למה אתם לא נכנסים? אתם תמאי מתים, אל תבואו. ולכן אומר להם משה בהמשך, אומר רבותיי, ואתם חנו מחוץ למחנה שבעת ימים, כל הורג נפש וכל נוגע בחלל, תתחתו בהם השישי ובהם השביעי. ודרך אגב, זאת הסיבה שפה מופיע אחר כך, זאת חוקת התורה. אמרנו פעם, מי שזוכר פרשת חוקת, אמרנו שכתוב חוקת התורה רק בפור האדומו. כאן מופיע עוד פעם פרה אדומה. למה פרה אדומה? כתוב להם להתחתות בשלישי ובשביעי, ואחרי זה מה כתוב? כל דבר אשר יבוא באש תעבירו באש ותהר. ולכן מה כתוב? אך במאה נידה התחתה. מה זה מאה נידה? כותב הרשב"ם באפר פרה אדומה. אז שוב פעם חוזרים על זה. אומר משה רבינו, אני יוצא מהר, למה? אוי ובוי שלא יבואו, אם הם יבואו מה יהיה? ייכנסו עם הטומאה. לכן משה רבינו יוצא לקראתם. הכל מובן? בראבו. רבותיי, רש"י הקדוש. רש"י הקדוש מביא דברי ספרי. אתם מוכנים להסביר לי את הספרי? בבקשה, תסבירו לי. אני מקריא רש"י הקדוש. אם לא אכפת לכם. ויצאו משה ואלעזר הכהן. למה הם יצאו? למה הם יצאו? הסבירו פה תלמידי חכמים, תשובה פשוטה מאוד, למה? כדי להגיד להם לא להיכנס. רש"י, לפי שראו את נערי ישראל יוצאים לחטוף מן הביזה. שמעת למה משה ואלעזר יצאו? למה הם יצאו? הלו? הלו, מישהו ער פה? כי הילדים רצו לחטוף מהביזה. מה זה לחטוף מהביזה? למה הביזה הייתה מופקרת? יש חיילים ששומרים על הביזה, לא? מביאים את הכל למשה. ילדים יצאו. בשביל זה משה רבינו צריך לצאת החוצה? בגלל שילדים רצו לקחת מהביזה, לכן צריך לצאת החוצה? יש בעיה לקחת מערכת קריזה ולהגיד, ילדים, כולם נחדור לחדרים! כולם ללכת למסמידים! משה רבינו ואלעזר הכהן ונשיאי העדה צריכים לצאת החוצה. למה? כי ילדים הלכו לקחת שלל? בשביל זה יוצא משה רבינו? רבותיי, כך מביא רש"י בשם הספרי. אז אם הוא יוצא כדי להחזיר את הילדים חזרה מחוץ למחנה, תרשו לי לשאול שאלה מאוד פשוטה. אז מה משה רבינו היה צריך להגיד אם הוא רואה את הילדים יוצאים החוצה? מה הוא צריך להגיד? ויקצות משה! במה להגיד? הלו! מישהו ער פה? מה משה רבינו צריך להגיד? ילדים יצאו החוצה, מה צריך להגיד? הביתה כולם בחזרה, מהר כולם, אני קורא לאבא שלך מהר. לא ככה, ילדים! ויקצוף משה על פקודי חיל. משה רבינו בא וצועק, מה הוא צועק? ויאמר עליהם משה, אחייתם כל נקבה? מה, לא מבין מה. יצאת החוצה בשביל ילדים, ואתה צועק על מה? על נקבות. אז תגיד שיצאת בגלל נקבות. הוא רואה ילדים יוצאים, ומשה רבינו צועק, תגיד לי מה, הבאתם נקבות? אני לא מבין מה הולך כאן. אם הוא יצא בשביל ילדים, אז מה הוא צריך לצעוק? ילדים תחזרו בחזרה למחנה! ושאז הילדים חוזרים, הוא אומר, מה? אני רואה גם, הוא הביא! לא, הוא יצא בגלל ילדים וצועק בגלל נקבות. תחליטו מה הולך כאן. על מה הולך כאן? טוב, רבותיי, הלאה.
הוא בא וצועק עליהם, מה? השארתם נקבות? איננה היו לבני ישראל בדבר בלעם, למסור מעל בהשם על דבר פאור, ותהיה מגפה בדת השם. משה רבין אומר להרוג את כולם, חוץ מילדות, פחות מגיל 3, את כולם הורגים. בסדר גמור. אבותיי, נגמרת המלחמה, הכל בסדר גמור. אני רוצה לקרוא בפניכם, פסוקים בתורה, תסבירו לי. אומרת התורה אחרי שמשה רבינו קצף על עם ישראל, ומשה רבינו כעס עליהם, מה אומר אלעזר הכהן? אומרת התורה ויאמר אלעזר, מה אלעזר אומר להם? זאת חוקת התורה אשר ציווה השם את משה. אך את הזהב ואת הכסף ואת הנחושת, את הברזל, את הבדיל ואת האופרת, כל דבר אשר יבוא באש תעבירו באש, ואת הירח במי נידה התחטא, וכל אשר לא יבוא באש תעבירו במים. איך קוראים לפרשה הזאת? אתם יודעים איך השם שלה? פרשת גאולי מדיין. גאולי מדיין או גאולי נוכרים. רבותיי, זו הפעם הראשונה שקיבלו כלים מנוכרים? זו הפעם הראשונה שהיה להם כלים מנוכרים? לא, היה מלחמת סיחון ואוג? היה סיחון ואוג. מישהו הביא משם איזה סיר? רצה לבשל איזה אורז? הלך לשאול את משה רבינו מה לעשות עם הסיר? עם ישראל יצא ממצרים 90 חמורים לובים, מה היה שם? כסמי שיניים? מה היו 90 חמורים לובים? מה היה שם? כסמי שיניים? מה היה בתוכו? מה היה? כסף וזהב. מה יש בכסף וזהב? מה יש בזה? סירים, יש שם קנטלברות, יש סלצלות לפירות, הביאו כל מיני דברים, לקחו מהמצרים. כשרצו לבשל, אחד לקח מאחמד אל סלים, לקח מנוסיר. ברוך השם, הוא רוצה עכשיו לבשל. מה הוא עשה? אין מה לבשל, אוכלי מן, אבל התחשק לו. הוא קנה מהסוחרים שעברו שם, מוכרים תפוחי אדמה. התחשק לו, פעם תפוחי אדמה. נו, עכשיו צריך לבשל את זה באש. הוא בא למשה רבינו ושאל אותו, תגיד, מה עושים? הסיר הזה, הבאתי אותו משכן שלי אחמד, היה בחור טוב, מכרתי לו את החמץ. אבל הבאתי סיר ממנו. מה אני עושה עם הסיר? מה עשות עם הסיר? נתן לו רע, אומר, זה הסיר הזה, בישלו אותו, תעשה ככה וככה. נתן לו רע. רבותיי, מה קרה ביום של מתן תורה? ביום של מתן תורה, כשנאסר עליהם לאכול בשר וחלב, מה הם עשו? אכלו חלבי. למה? מה עשו עם הסירים? מה עושים עם הסירים? אין להם סירים. אז מה עשו? עגלה. מתי עשו עגלה? למחרת, באותו יום אפשר לעשות, זה חג, נכון? אפשר, מחרת עשו. אז יודעים מה זה עגלה? יודעים מה זה עגלה? אומר רבותיי, אני רוצה להגיד לכם, את הזהב, את הכסף, נחושת, כל דבר שטהור צריכים להגיל, אם זה באש, זה באש, אם זה במים, במים. מה קרה? מה קרה? אנחנו יודעים את זה כבר ממצרים, שיקחנו ממסירים, אנחנו יודעים את זה מעמד הר סיני, הכל יודעים. מה תגיד? בסדר? צריך לכתוב את זה באיזה מקום בתורה. אז למה פה? למה לא בסיחון ואוג? תכתוב את זה שיצאו ממצרים, 90 חמורים לובים, תכתוב. לא, למה פה? אז מי שקצת מתעסק בספרים גבוהים, יודע שהפרשה הזאת מכינה אותנו לחודש אלול, כיוון שכל העניינים של הגלת כלים, זה איך בן אדם מכין את עצמו לימים הנוראים. הלכות, איך מכינים לימים הנוראים, הכל נמצא פה בהגלת כלים. אבל היות ואתם הולכים לחופש עוד מעט, אני לא רוצה לדכא אתכם. לכן אני לא אדבר על זה עכשיו. נמצא כבר זמן אחר לדבר על הגלת כלים האלה. אבל בכל אופן, נשאיר את זה. מה קרה? הגלת כלים, מה עכשיו? היצאו ממצרים, יש, היה מלחמת סיחון ואוג, יש כלים, או שתגידו שאין כלים, כיוון שהמלחמה הזאת הייתה בשדה, אומר דאז כן עם בעלי התוצאות. אבל היה כלים של גויים, זה לא דבר חדש. טוב, רבותיי, עוד 2-3 שאלות וניגש לייסד את הדברים בסייעתא דשמיא. רבותיי, כמה עיזים הביאו ממלחמת סיחון ואוג? כמה חמורים הביאו? הלו, מה קרה לכם? היום כולם פה לקחו כדור שינה. לא כתוב. הביאו איתם עיזים. משתמה? למה לא? יש מלחמה, לא? הביאו אותם תכשיטים, לא? לקחו סכינים, לקחו. כל מה שהיה, לקחו. למה התורה לא כותבת מה הביאו מסיחון ואוג? אין פרטים. מה, תגיד כמה, מעניין כמה עיזים הביאו, כמה חמורים הביאו, מעניין, מה? לא, אין פרטים. מה, אבל הביאו, הביאו כמה שהביאו, מה אכפת לך כמה, נפקא מינה אכל מחר בבוקר, מה אכפת לך כמה הביאו, הביאו כמה שהביאו, חילקו, נתנו אחוזים מיסים, ונגמר הסיפור. בא התורה, פירוט שלם, מה יש לך?
אתה צריך להביא ולתת מחס לאלה שיוצאים לצבא, ומחסית בני ישראל תיקד אחוז אחד מן החמישים, מן האדם, מן הבקר, מן הצון. כמה? חזל מביאים פירוטים. אומרת התורה, צון 600 אלף, 70 אלף, 5,000. במפורט יוסף, כמה? 675 אלף צון. בקר 2.70 אלף, חמורים 1.60 אלף, ונפש אדם, סיפור שלם. רבותיי, מה זה? הצהרת הון, מה זה? היה כמה שהיה, לקחו כמה שלקחו. בכל מלחמה אין פירוט, יש לך פירוט כמה היה בסיכון, כמה לקחו סירים, כמה לקחו, שום דבר. היה כמה שהיה, חילקו, יש שחילקו, נגמר, פרטים, מה הם חזרו, הביאו איתם על כוח ישר למוישה רבינו. רעייתים רצים, רוצים לקחת. הקלת כלים, מה קרה? מה יש במלחמה הזאת? תראו איזה פרוצדורה, פיין, ברוך השם. אבל לא יכול להיות שבמלחמה, בשאר המלחמה, כל מי שהלך לצבא, לקח את זה לעצמו. כן. ופה הייתה צריכה להיות חלוקה, ולכן... אז לכן כאן הבן שואל, ולמה? למה שם כל מי שנלחם וסחב את הארנק? נכון, אין אוכי נמי. של כל עם ישראל, הבנתי. ושולחים, הורגים את סיחון ואוג, לנקמה רק של משה רבנו באופן פרטי. יצאת, היה לך כמה מהבשן שם, הרקת חייל, היה לו שעון סייקו, הורדת את השעון, שמת את זה ליד שלך. תקלת, כיוונת את זה לפי שעון ארץ ישראל, ונגמר הסיפור. כן. למה, כמה שעונים הביאו? כמה מכנסיים הביאו? מה זה משנה לך כמה הביאו? הביאו כמה שהגיעו, שלום על ישראל. פה התורה מפרט בפרטי פרטים. פיין. רבותיי, מי הלך למלחמה? אנשים בלי מחשבה. נקיים, אלף למטה, אחד מתפלל, הכל בסדר גמור. רבותיי, איך נפלו? איך נפלו הצדיקים האלה שהשאירו את הנשים? חוזרים בחזרה, אומר להם, לכל נקמת בני ישראל, חסלו את כולם. חוזר משה, מה? השארתם נקבות? מה עשיתם? איננה היו. טוב, טעות. הייתה להם מחשבה, אומר אור החיים הקדוש, הייתה להם מחשבה, אומר הכלי יקר, למה? הם חשבו זה כמו עמון ומואב, כתוב לא יבוא עמוני ומואבי, אבל עמונית ומואבית, מותר, אומר הכלי יקר. אמר להם משה, מה? איננה היו, אתה מדבר על אלה שגרמו את כל האסונות, אתם הבאתם, קל וחומר מעמון ומואב, מה? טוב, יש להם תשובות, פיין. מה? משה רבינו אומר, נקום נקמת בני ישראל מת המדיינים. מה? ודאי שהוא אמר להרוג את הנשים. ודאי שכן. איננה היו, זה הסיבה שהם עשו למלחמה, על מה עושים למלחמה? על מה? אומר הכלי יקר, הייתה להם מחשבה, מה הייתה המחשבה שלהם? היות וכתוב לא יבוא עמוני ומואבי בקהל השם, עמוני ולא עמונית, לכן הם חשבו, כך כותב הכלי יקר, אור החיים הקדוש אומר תשובה אחרת. ממה נפשך? אם הוא לא אמר, אז מה הוא מתעצבן? אותה שאלה, כתוב משה ויקצוף משה, אם הוא לא אמר, מה אתה כועס? לא אמרת, אז מה אתה כועס? אתה לא אמרת לי, אז מה אתה כועס עליי? למה הם לא אמרו לו, כבודו, לא אמר לנו שום מילה בעניין הזה. כבודו אמר, זכרים, אנחנו הורגים זכרים. מלחמה, הורגים מי שיוצא למלחמה, אנשים לא באות למלחמה. לא הרגנו אותם. משה לא אמר, אם משה רבינו לא היה אומר, לא היה לו טענות. מה זה ויקצוב? כיוון שאמרתי, אם אמרתי, אז לכן הוא בא לצבוע. רבותיי, אני רוצה ברשותכם לעמוד על עוד שאלה אחת, לפני שנתחיל לסגור את הקצוות. רבותיי, המלחמה נגמרת. פעם ברוך השם, חילקו את השלל, הכל בסדר גמור. ויקרבו אל משה הפקודים אשר לאלפי הצבא, שרי אלפים ושרי המאות, ויאמרו אל משה עבדיך נשאו את ראש השם מלחמה אשר בידינו. ולא נפקד ממנו איש, כולם יצאו בשלום ברוך השם, לא נפקד ממנו איש. ונקרב את קורבן השם, איש אשר מצא כלי זהב, עצעדה וצמיד, טבעת עגיל וחומז, לחפר על נפשותינו לפני השם. על מה הם צריכים כפרה? על מה צריכים כפרה? מה? אומר כאן רש"י, מידי עבירה יצאנו, אבל מידי הירו עבירה לא יצאנו. אתה מדבר על מי? אתה מדבר על כאלה שיצאו למלחמה ולא היה להם הירו עבירה קודם. יצאו עם ארון הברית. יצאו עם שבט לוי, יצאו עם ציץ, יצאו עם כל האנשים, כל הכוחות, על כל לוחם מתפלל, ואחרי מה? אחרי זה עוד באים האנשים הצדיקים אלה, אומרים משה רבנו, תשמע, חזרנו בשלום, עבירות לא עשינו, אבל עירור עבירה עשינו, אז בבקשה, קח ממנו לכפרה. רבותיי, איזה מין מלחמה זאת? עירור עבירה, מחזירים את הבנות,
משה רבינו כועס, ילדים רצים לחפש את השלל. מה זה המלחמה הזאת? איזה מין מלחמה הזאת? מלחמה עם כל כוחות הקדושה, ארון וציץ, הכל נמצא, יוצאים למלחמה אחד על אחד בתפילה, ותראה מה שהולך כאן. רבותיי, בוא נלמד את הנושא בסייעתא דשמיא. אני אומר קודם התחלה, את הרעיון לקחתי מארבעה ספרים, אז כך שאני לא יודע להגיד כל דבר מאיפה, נותן לכם את הכתובות. אחד, ספר שקוראים לו נתיבות שלום של האדמו"ר מסלונים. ספר נוסף נקרא באר משה של האדמו"ר מאוז'רוב. ספר שלישי נקרא שם משמואל. וספר רביעי נקרא מעיין גנים. ארבעה ספרים שמכל אחד ליקטתי קצת, ואני ברוך השם חיברתי את זה כפאזל. לכן אני לא אומר כל אחד מה אומר. אולי חלק שאני אזכור מה כל אחד אומר, אני אומר אותו. היסוד של הדברים כתוב בזוהר הקדוש. מלחמת מדיין וקדמו לזה מואב. זאת מלחמה שלא הייתה נושא שלה, לא שטחים, לא להראות מי חזק יותר, לא חסימת דרכים, לא רצון לכבוש איזה באר נפט. זו מלחמה שונה מכל המלחמות שעם ישראל חווה אי פעם ויחווה אי פעם. זה כמו עמלק, אבל בסגנון אחר לגמרי. הרעיון הוא כמו עמלק, אבל בסגנון אחר לגמרי. אומר הספר נתיבות שלום בשם הזוהר, המלחמה הזאת הייתה מלחמה של קדושה בתומה. תומאת מדיין אספו את כל כוחות התומה שישנו בעולם, כאשר זה התחיל עוד מבלק ובלעם, שבלק ובלעם, הוא אומר, סופי תיבות שלהם עמלק, התחברו בלעם ובלק ביחד עם מדיין כדי לטמא את עם ישראל. מתי? ערב הכניסה לארץ ישראל. מה שרצה המלאק לעשות מתי? ערב קבלת התורה. עכשיו הולכים מדיין ומואב להחתי את עם ישראל, לטמא אותם כדי שיכנסו לעם ישראל, לעם ישראל טמאים ייכנסו לארץ ישראל. זו הייתה המטרה. זו מלחמת קדושה בתומה. ומלחמת הקדושה בתומה מגייסים למלחמה הזאת את כל הארסנל של הקדושה שיש לעם ישראל, כאשר המדיינים הלכו לגייס את כל כוחות התומעה שלהם כדי להחתיא את עם ישראל. מי יוצא למלחמה? אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, נקום נקמה בישראל, אתה עומד בראש המערכה. אתה הולך ושולח את פנחס. למה פנחס? כי הוא האדם המושלם ביותר, שקול כנגד כולם. הוא שולח אותו כי הוא משוח מלחמה. הוא שולח אותו כי הוא מתחיל במצווה. הוא שולח אותו כי יש לו חשבון עם יוסף, גם אותו צריך לגמור. שולח איתו אלף מכל אחד, מכל שכולם יהיה להם נציגות, כדי שיהיו באחדות מעין קבלת התורה, כאיש אחד בלב אחד. שלא יגיד אחד, אני לא הולך. כולם הולכים, לכולם יש נציגות. זה לא מספיק. שולחים את כל מי שלא עלה במחשבתו, אפילו מחשבה אחת של פסול. ויוצאים למלחמה הזאת גם שבט לוי. אף מלחמה שבט לוי לא יוצאים. כאן המלחמה הזאת יוצאים גם שבט לוי. מוציאים למלחמה הזאת את ארון הקודש כדי שיהיה קדושה, מוציאים תהיה תורה, מוציאים את הציץ כדי שיהיה קדושה, מוציאים שופרות, מלחמה, תשמעו מה זה, כיבוש יריחו, שופרות. כל המלחמה הזאת להכניע את כוחות הקדושה, את כוחות התומה. מדיין ומואב מסמלים את כוחות התומה בעולם, כל קליפות התומה נמצאים אצלהם, אומר הזוהר. יוצאים למלחמה הזאת. חוזרים מהמלחמה, ברוך השם, לא נפקד מנו איש. אבל התומה הייתה כל כך נוראה. התומה הייתה כל כך קשה, שהתומה הזאת הצליחה לעטות גם את הגדולים האלה. להביא את הנקבות לתוך עם ישראל. למה? כי יוצאים למלחמה מול סחרים, אז הסחרים הורגים אותם. הנקבות לא נלחמו. אם הנקבות לא נלחמו, לעניין להרוג אותם. מה פתאום להרוג? אומר לה משה רבינו, מה קרה לכם? איננה היו, אתה מדבר על אלה שחטאו, תרגו את כולם. למה אתם מחכים? הרגו את כולם. חוץ מאלה, פחות מגיל שלוש, שהעביר אותם מול הציץ, לא ראו ראיות עדיין להיפקד, לכן אותם הרגו, אותם השאירו. כולם הרגו. רבותיי, מאיפה ידע משה רבינו שנשארו נקבות? אומר משה רבינו, קטנים, נערים קטנים, כשהם חוזרים בחזרה מהמלחמה, ילדים רצים אחרי שלל? יש לך דבר יותר קדוש מילד? למה מתחיל ללמוד איתם חומש ויקרא? אומרים חז"ל, יבואו טהורים ויתעסקו בטהרה.
הילדים רצים החוצה לתפוס שלל? מה, חסר משהו במדבר? לכל אחד 90 חמורים לובים, כל אחד יש לו כל טוב במדבר, חסר לך משהו? בגדים צומח עליך, אוכל יש לך, מה חסר לך? מה אתם רצים אחרי שלל? מה יש שם? חסר לך עיזים, חסר לך חמורים, חסר לך שוערים, מה חסר לך? שמה אתה רץ החוצה? אומר משה רבינו, אם עם ישראל, ילדים יוצאים החוצה, נערים יוצאים החוצה, אתה יודע מה הסיבה? אומר הספר מעיין גנים, אתה יודע מה הסיבה? הסיבה היא כיוון שהביאו את התומה לתוך המחנה. אומר משה, מה? ילדים רצים, למה זה? כי הקדושה של הילדים נמשכת אחר התומה של מדיין. רץ משה רבינו החוצה, מה? הבכיתם כל נקבה? הבאתם את התומה למחנה? איננה היו, תראו מה שעשיתם. פנחס הביא אותם. משה רבינו על הטענות על פנחס. אומר לו הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, אילו אתה היית הולך להילחם כנגד מדיין, אתה! לא היית שולח מישהו אחר. אתה היית אומר בראש. שואל הספר בעל הטורים, למה נאמר למשה רבינו נקום נקמת בני ישראל מת המדיינים? למה הוא אומר לו? למה הוא מצווה אותו לנקום? הוא אומר בעל הטורים, אתה יודע למה הוא מצווה אותו לנקום? כי לקדוש ברוך הוא הייתה תביעה על משה רבינו. איזה תביעה הייתה לו על משה רבינו? כשהגיע זמרי בן סלו עם הגברת ותפס אותה בקרבולת ואמר, תגיד, זו מותרת או אסורה? הוא אומר שתגיד, זו מותרת או אסורה? הוא לא חיכה לתשובה של משה רבינו. ואם תאמר אסורה, מה התשובה? בת יתרו, מי יתיר לך? משה רבינו, איך אומרים, נשאר בלי תשובה. מגיע פנחס, היה לו. אבל חז"ל אומרים שהיה לו סיבה למה הוא לא ענה. למה? כיוון שאם יענה לו תשובה, הוא יגיד, אתה יודע למה הוא עונה לו? כיוון שהוא נעלב ממנו. הוא עושה את המעשה הזה בגלל זה. הוא מחז"ל השתכחה ממנו הלכה. הוא נכנס, השתכחה. מגיע פנחס, מה אומר לו? משה, לימדתנו ברדיתך מן ההר, הבועל הרמית קדים. אומר, נכון, נכון, נכון. אז מה הוא אומר לו? מה הוא אמר לו? קריינה דיגר תלוי בפבנקה, שואל בעל הטורים, מה אתה שולח אותו? אתה אומר נכון? כך חרב, כנס בו. אם השתכחה ממך הלכה, כמו שאומרים חז"ל, עכשיו תדע את הלכה, הוא הזכיר לך. כך חרב, תהרוג אותו. למה משה רבינו לא הרג אותו? למה הוא לא אמר לך את הלכה? אם נתעלמה ממך הלכה, תלך עכשיו תהרוג אותו. אומר בעל הטורים, היות ומשה רבינו לא הרג אותו, או לא הרג את זמרי בן סלו וקוזבי בצור, מי הרג? פנחס. אמר הקדוש ברוך הוא, אתה תתקן את זה. איך תתקן את זה? נקום נקמת בני ישראל מת המדיינים. אתה תתקן, אתה תעשה את זה, נכון? כך אומר בעל הטורים. רבותיי, אם הקדוש ברוך הוא אומר לו, אתה תתקן על פי בעל הטורים, אז מי צריך לעשות את זה? הוא! למה הוא? אם אתה צריך לתקן, אם אתה שולח את פנחס לתקן, אתה שוב חוזר לקריינה דיגרתיו לבי פרבנקה. אז מי צריך לעשות את זה? משה! מה עושה משה? הוא לא הולך, את מי הוא שולח? את פנחס. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אם אתה היית הולך, היית גומר את הנקבות. היית גומר את הנקבות, לא נשאר ממדיין כלום. אם לא נשאר ממדיין כלום, מה היה קורה? היית מחסל את מדיין לגמרי, אין יותר תומה בעולם. אין יותר תומת מדיין, הייתה נגמרת מן העולם. משה רבינו לא גמר אותה. למה? כי פנחס הלך, הביא את הנקבות. הראיה, כשהגיעו הנקבות, הילדים רצים החוצה, אז התומה נמצאת. אומר הקדוש ברוך הוא, נקום נקמת בני ישראל מת המדיינים. ואם לא, אחר תאסף אל עמך. אתה תנקום, אבל לא עכשיו. מתי תנקום? אחרי שאתה תמות. אני אנקום אחרי שאני אמות? הוא אומר, כן. אתה יודע למה? כי אני הולך לקבור אותך, אתה יודע איפה? אני הולך לקבור אותך בגיא מול בית פאור. אין לך מקום אחר איפה לשים את משה רבינו, רק מול בית פאור? מול בית פאור, לא היה יותר טוב שהיה פה בהר הזיתים? מול בית פאור צריך לשים אותו, מה התשובה? אומרת הגמרא, לכפר על מעשה פאור. אומרת הגמרא, מסכת סוטה דף י' ד', למה הוא שם אותו שם? אומר תוספות במקום, כי כל שנה כשעם ישראל חטא בפאור, הוא יוצא החוצה. מי יוצא החוצה? השר של מדיין, יוצא החוצה. מי העבודה זרה של פאור? אומר השח על התורה, פאור זה עבודה זרה של מדיין, אומר השח. עוד ראיה לדברי הברבנל, של היו מואביות מחופשות, מדייניות מחופשות למואביות. של מי היה עבודה זרה הזאת? אומר השח, זה עבודה זרה של מדיין.
ויתרו ברח מעבודה זרה הזאת. רבותיי, אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, אתה תנקום נקמת בני ישראל, ואם לא תנקום, אתה יודע מתי אתה תנקום? אחר תאסף אל עמך, אתה תמות ותמשיך לנקום. איך תמות תמשיך לנקום? כי אתה, אני אשים אותך מול בית פאור, ובכל שנה שיצוץ הבית פאור החוצה, מי ילחם כנגדו? משה רבינו יצא החוצה וישתיק אותו. רבותיי, אם אלה הדברים, בוא ניגש לבאר מוישה מאושרוב. אומר הבאר משה מאושרוב, רבותיי, כמו שיש חגת נהים בקדושה, ככה יש חגת נהים בתומעה. חגת נהים, אתם יודעים מה זה, למרות שאתם כולכם ישנים. חגת נהים זה חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד, מלכות. המידה של יסוד זו המידה של יוסף הצדיק. זה המידה של יסוד. המידה של יסוד זה בקדושה אצל יוסף, בתומה אצל מי נמצאת? אומר הבאר משה מאושרוב, זה נמצא אצל מדיין. מדיין זה היסוד שבתומה, זה המידה שלהם. אם המידה שלהם זה היסוד שבתומה, המדיינים רוצים לחסל את יוסף, לא רק עכשיו. אתה יודע מתי הם רצו לחסל את יוסף? לפני 300 שנה. כאשר הגיעו המדיינים שהם יסוד הקליפה של יסוד, הקליפה בתומה זה מדיין, הם רואים את יוסף שהוא היסוד בקליפה של הקדושה, מה הם הולכים? מוציאים אותו מהבור, בשביל מה? כדי להרוג אותו, כדי לחסל את המידה של יוסף בקדושה. מה הם עושים? רוצים לחסל אותו. השבטים לא נתנו להם, ויעלו אותו מן הבור. מי העלה אותו? המדיינים העלו אותו מן הבור. רצו לקחת אותו, אל תיקחו, לא מוכרים אותו. למי מכרו אותו? לישמעאלים. המדיינים לא עזבו את המקום. הם רצים אחרי הישמעאלים, אומרים, תעשו טובה, תמכרו לנו דוקרה, או תקח 100% רווח, תביא לי אותו! בשביל מה אתה צריך אותו? מה אתה צריך אותו? אני רוצה להכניע את היסוד של הקדושה ביסוד שבתומה. איפה מכרו אותו? איפה מכרו אותו? מכרו אותו למצרים, למי? לפוטיפר. למה הוא קנה אותו? הוא לא קנה אותו להנהלת חשבונות. למה הוא קנה אותו? לחטוא איתו. אם מלא בא מלאך, אומרים חזל, וטיפל בו, הוא היה חוטא איתו. כותב הזוהר הקדוש, שניים היו בתוך כיפת מדיין ויצאו החוצה. מי היה? יוסף הצדיק היה אצל כהן און, והוציא משם את אסנת, ומשה רבינו היה אצל יתרו, שהיה כהן מדיין, והוציא החוצה את ציפורה. שניים הוציאו החוצה, הוציא יוסף, הוציא את אסנת מתוך כהן און, ומשה רבינו הוציא את ציפורה מתוך מדיין. ומאז נתחברו שניהם לאותה מידה, אומר הזוהר הקדוש. ולכן משה רבינו לקח לטפל בעצמות של יוסף, ויקח משה את עצמות יוסף עמו. למה הוא לקח את עצמות יוסף עמו? ליוסף עד נכדים. מנשה ואפרים לא יכולים לקחת, משה רבינו צריך לסחוב את זה. מה התשובה? כי משה רבינו הגיע לבחינה של ניצחון על מידת מדיין. למה? משה רבינו בגיל 81, כאשר הקדוש ברוך הוא אומר לו, ואתה פה עמוד עמדי, אחרי מעמד הר סיני, אומר הקדוש ברוך הוא, אתה לא הולך הביתה יותר, אתה נשאר פה, אתה פרוש לגמרי. אומרת התורה פרשת וזאת הברכה, וזאת הברכה אשר ברך משה איש האלוקים את בני ישראל, מחציו ומעלה אלוקים, מחציו ומת האיש. משה רבינו הגיע לכלל השלמות. משה ויוסף, אומר הספר באר משה, זה אותו יסוד, זה אותו מהות. שניהם הוציאו את הקליפה של מדיין החוצה, ציפורה שהייתה אצל כהן מדיין, אותו דבר יוסף הוציא את אסנת אצל כהן און, שניהם באותו שורש. מה הם רוצים? להכניע את קדושת יוסף, להכניע אותם תחת התומה של מדיין. זה המטרה שלהם, כי מדיין זה המושג של יסוד הקליפה. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, נוכל להבין דבר נפלא. היות והמלחמה הזאת היא נגד כל כוחות התומה, צריכים להוציא למלחמה הזאת את כל כוחות הקדושה, כולם ללא יוצא מן הכלל. משה עומד בראש, פנחס, אלף למטה, מעמד הר סיני, אחדות של כולם. כולם על כל אחד שנלחם, אחד מתפלל. למה? הולכים להילחם כנגד כוחות התומה. אחד מתפלל. שבט לוי יוצא בפעם ראשונה למלחמה, שומר על ארון קודש. מוציאים את ארון הקודש, מוציאים את הציץ, מוציאים שופרות, מוציאים חצוצרות. מוציאים את כולם, בשביל מה? כדי ללחם בתומה. ועם כל זה, עם כל ההכנות האלה, תראה כמה תומה נשארה. תראה כמה התומה הצליחה לחדור לתוך עם ישראל. במה? שפנחס נפל והביא אתו את הנערות, הביא אתו את האנשים מנה, אומר משה רבנו. אך ייתם כל נקבה? מה עשיתם? אומר לה הקדוש ברוך הוא, מתי אתה יוצא למלחמה? למה נקום נקמת בני ישראל מת המדיינים? למה אני אומר לך? כי במעשה הזה של
זמרי בן סלו, אתה היית צריך לקחת חרב להרוג. אז מה הכפרה? נקום נקמת בני ישראל, תלך אתה, תטפל בזה. משה רבינו מה? נותן את זה לפנחס. אז מה הייתה התוצאה? אז מדיין נשאר. אם מדיין נשאר, הביאו את הבנות. הביאו את הבנות, הביאו את התומה. מה התוצאה? רצו נערים אחרי זה, אומר משה רבינו. מה? ילדים רצים? מה תיקו לזה? הבאתם בנות, אומר משה רבינו. מיד להרוג את כולם. אומרים חזל, תראה כמה כוחות התומה פעלו. גם הצדיקים האלה שכל ימי החטא לא עלו להם ערעור עבירה, יצאו למלחמה, הם צריכים לחפר על נפשותינו. אם מדי חטא לא עברנו, מדי ערעור עבירה עברנו. רבותיי, אלה הדברים, אני רק רוצה לסגור את הפינה, שימו לב. אמרנו שיוסף ומשה מחוברים כאחד. אומר הספר באר משה מאוז'רוב. לעתיד לבוא, בעזרת השם בקרוב ממש, יבואו שני מלכים, יבואו שני משיחים. המשיח הראשון שיבוא יהיה משיח בן יוסף. למה ראשון משיח בן יוסף? המשיח הבא יהיה משיח בן דוד. היות ועדיין משה רבינו לא הצליח להדביר את קליפת מדיין, צריך לבוא משיח בן יוסף קודם לגמור את מה? את הקליפה הזאת של מדיין, צריך לגמור אותה. כי הקליפה הזאת לא נגמרה, המשיך הלאה, צריך היה הלאה להילחם עליה. אז זה מלחמה שתימשך. יבוא קודם כל משיח בן יוסף, במה הוא יטפל? משיח בן יוסף, הוא אומר, יגיע ביחד עם משה רבינו. יגיע עם משה רבינו ויטפל במה? ביסוד של מדיין בתומה, זה החלק שלהם. לאחר שהם באים, גמרו את העבודה שלהם, מגיע משיח בן דוד. במה הוא נלחם? הוא נלחם בכוח של מואב. למה הוא נלחם בכוח של מואב? כי הכוח של מואב מגיע מאיפה? מבלק. בלק היה סבא של רות המואביה, ורות המואביה התחתנה עם בועל, שמהם יצא. רק משיח בן דוד יכול להכניע מתחתיו את קליפת מואב. אלה הדברים שאומר הספר באר משה, צריך משיח בן יוסף לטפל בקליפת מדיין, ומשיח בן דוד לטפל בקליפת מואב. עם אלה הדברים בסייעתא דשמיא נסגור עם השם משמואל. אומר השם משמואל תרע"ג, אני אומר בקצרה, זה כמה וכמה דפים. בקצרה, אומר השם משמואל, שני בתי מקדש היה לנו. הבית הראשון, מי נבנה? מי עשה את הבית הראשון? דוד המלך, ביחד עם שלמה. איך קורא להם הפסוק בגמרא מסכת ברכות דף י"ח? אומרים להם חז"ל, שתי הרעילי מואב, נכון? כך כתוב, גמרא בברכות י"ח, מי זה? הפסוק מדבר שם על בניה ובן יהוידע. מה כתוב שם שני הרעילי מואב? מה זה? אומר שם רש"י, זה דוד ושלמה שיצאו ממואב. אז בית המקדש הראשון שייך למי? לדוד ושלמה שיצאו מאיפה? מבית הראשון. הבית השני כבר לא נבנה. על ידי מי הוא נבנה? מי בנה אותו? הורדוס בנה אותו. הורדוס בנה אותו. בראבו. כתוב בחז"ל שהבית הזה בא בכוח האחדות של עם ישראל. האחדות של עם ישראל, כבר לא היה שם חמישה דברים שהיו בבית ראשון, לא היו בבית שני. זה כבר נבנה בכוח האחדות של עם ישראל. על מה הוא נחרב? הוא נחרב על מה? על שנאת חינם. שנאת חינם מביא לחורבן הבית. אומר הספר באר משה מאוז'רוב, ואותו דבר מופיע בשם משמואל, שניהם הולכים על אותו קו. הם שניהם אומרים את היסוד הבא. היסוד של מדיין הוא יסוד של ריב ומדון. לכן זה נקרא מדיין. מדיין זה ריב ומדון. איפה ריב ומדון? הוא מביא, שניהם מביאים פסוקים בספר משלי. העניין של המושג שלהם, הכל תלוי בריב ומדון. ויות וכל העניין הזה של ריב ומדון, לכן הבית השני נחרב בגלל מה? בגלל שנאת חינם. למה שנאת חינם? כי הבית הזה כל כולו בנוי על ריב ומדון, ולכן מדיין החריבו אותו. אם ככה למדו, הוא מביא לשתי הפסוקים במשלי. מאשת מדנים הוא בית חבר, ומשלח מדנים אין בן אחים. אם ככה הוא אומר, הכל התחיל בגלל העניין של מדיין, זה הבית השני. אומר השם משמואל, על פי זה תבין, הבית הראשון שייך למואב, הבית השני, אומר, שייך למדיין. למה? כי אם לא היה מריבה בין אחים, עדיין לנו התגברות על מידת מדיין. אבל באותו רגע שהתחיל שנאת חינם, שפרצה שנאת חינם בעם ישראל, גרמו לחורגן גם חורבן בית שני. פרשת מטות מסי מסיימת את חומש הפקודים. נכנסים לברוך השם לחומש במדבר, חומש דברים, החומש האחרון. כל המפרשים מנסים להבין מה היסוד של הפרשה הזאת שלנו לימי בין המצרים. היסוד הוא פשוט מאוד, כי גם פרשת נקמת בני ישראל במדיין לא נגמרה. אם היינו מחסלים אותם, לא היה יותר. אומר הספר באר משה מאוז'רוב, בוא תראה
שבני גד ובני ראובן הקימו מזבח בעבר הירדן, מה שולח להם יהושע? מה הוא אומר להם? רבותיי, עוד לא ניתרנו מטומאת פאור, אתם הולכים להקים מזבח? שואל אברהם מוישה מוישה רוב, מה עכשיו פאור? אומר יהושע, תראה ממה אנחנו מפחדים? היה כזה מלחמה קשה הפאור הזה, שכולם מפחדים שעדיין לא ניתרנו מהמלחמה הזאת. המלחמה הזאת נשארה עד ביאת משיח. אמר לי יהודי שהוא ראה בספר מחשוף הלבן, כך אמר לי יהודי היום, לא מצאתי בפנים. עדיין לא, זה נכון, לא חיפשתי בפנים, לא שלא מצאתי, לא חיפשתי. אומר, הוא מביא בשם ספר מחשוף הלבן. יעקב אבינו נלחם עם שרו של עשיו. נלחם עם שרו של עשיו, ויאבק איש עמו עד עלות השחר. אומר חז"ל, ויאבק, מה זה ויאבק? שאלו אבק עד כיסא הכבוד. אמר רבי יעקב אבו חצירה, זכותו תגן עלינו, היום היורצייט של הנכד שלו, של רבי אלעזר אבו חצירה, זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל. כותב רבי יעקב אבו חצירה, ויעלו אבק, המלחמה הזאת על הקדושה של עם ישראל תימשך עד עלות השחר. אבק ראשי תיבות, אות ברית קודש. המלחמה הזאת, זאת מלחמה נצחית, ולמה היא באה? כי לא הכניעו את מדיין. אם היו מכניעים את מדיין, היינו גומרים עם זה כבר מזמן. לכן זאת המלחמה תימשך עד עלות השחר. היא רצון שנזכה בקרוב ממש לביאת גואל צדק במהרה בימינו אמן.